אני כל הזמן אומר, אנשים בודקים חיפושיות, ובודקים לטאות, ובודקים איגואנות, ובודקים פילים. הם יודעים הכל על הבריאה, על כוכבים ועל מזנות, ועל תנועת השמש. מה הם לא בדקו? דבר אחד הם לא בדקו. סלח לי, מה אתה עושה פה? מי אתה? וואלה, לא חשבתי על זה. אתם מבינים כמה זה, כמה זה, כמה זה מטורף? כאילו, הכל אתה יודע, כאילו, מי אתה? באמת לא יודע. מה? מה שאתה אומר, מה הולך כאן? הוא יודע הכל, רק הוא יודע איפה הוא גר. איזה מין בן אדם זה? הוא יודע הכל, הוא לא יודע מי הוריו. הוא יודע הכל, הוא לא יודע... מה הולך כאן? כשאדם מציב לעצמו מטרה, יש משמעות לחיים שלו. יש משמעות לחיים שלו. רבותיי, תבינו מה אני אומר. אני לא... המילים האלה, רבותיי, גדולות. אדם שיודע מהי המשמעות של החיים שלו, יש לו מטרה, יש לו משמעות לחיים. הוא לא נכנס לדיכאונות. הדיכאון והדכדוך, רבותיי, באים בדרך כלל מכלום. אני לא יודע מה אני רוצה מעצמי. אני מבולבל. אני מסובך בנבחי החיים.